היי לכולם, והיום אתם איתי עם לובן וולנסקי. עכשיו אין לי מה לעשות, אז אני רוצה לדבר איתכם אני רוצה שנדבר ב-19 לשישי. אני הולכת להופיע מדהים, פיקסי. יופי. אני לא הולכת להופיע, אני הולכת כאילו לדבר איתכם איך אתם מרגישים וכל זה. אם יש סוד שאתם רוצים להשאיר ביני ולבכם, אם אתם רוצים להשאיר סוד, תגידו לי, אני לא אספר לאף אחד. אז גם אני רוצה שנשיג 50 לייקים ועוקבים הכי חשוב. לייקים לא כל כך, אבל זה גם אני רוצה ממש שאתם תהיו גאים בי שתבואו למופע הזה. תשאלו מגימל 2, מילדים של גימל 2. זאת לובן וולנסקי, אם יש לכם את המספר טלפון שלה, כי כמו שידוע אני לובן וולנסקי, וההופעה שלי ב-19 לשישי בשעה 6-5 משהו כזה. אני אבוא, אני אצב הספסל כלשהו, ואני אקח כמה ילדים, נספר לי, נשחק קצת ונעשה כל מיני דברים. אנחנו גם נעשה כולנו ביחד כיף, נעשה מסיבה קטנה וגדולה. אז אני ממש אוהבת אתכם, ואני רוצה להגיד לכם, אם יש משהו סוד או חרם שאתם רוצים לספר לי, אם אתם שואלים מישהו מגימל 2, אז תשאלו מי זה לובן וולנסקי, אם יש לו את הטלפון שלה, וגם העיקר יודעים מה? החברים שלי הם יודעים את המספר הטלפון שלי, אבל לא בעל פה. אבל אני יודעת מה אני אעשה. אני אבקש מהם לכתוב את המספר הטלפון שלי, אני אתן להם, וגם לכם, מי שרוצה. ואז כאילו אתם תתקשרו אליי, תדברו על פני ההופעה, באיזה זמן אני פנויה. גם אני יכולה לעשות לכם אותה. אני יכולה לעשות לכם מה שאתם רוצים, רק חוץ משהו. גם השגתי פופס, זה מאוד יקר, שניהם עולים 200 ש"ח. טוב, אל תשימו לי. אז אני רוצה להגיע ל100 סאבים. אני מאוד אוהבת אתכם וביי. אני אוהבת אתכם. ההופעה 19 לשישי 2024. תתקשרו אליי.